ערב טוב, ברוכים הבאים לתוכנית הדוח. כולם מדברים על סמוטריץ' והבית כנסת, ובנט כבר צעק, יהודי לא מחרים יהודי. צחוקים איתם. כי חז"ל ניסחו את התופעה במשפט קצר וגאוני, הפוסל במומו פוסל, ופרויד כבר הגדיר אותה כאחד ממנגנוני ההגנה הקלאסיים בתורה שלו, השלכה. הטקטיקה היא לקחת את כל הפגמים שלך ולגלגל אותם על המחנה היריב או על מי שעומד בראשו. מדובר בנוירוזה פסיכופוליטית שמאפיינת את השמאל כבר עשרות שנים, עוד מהימים שבן גוריון כינה את ז'בוטינסקי ולדימיר היטלר, ולאחר מכן הפך את יורשו מנחם בגין לאויב האומה, שאפילו את שמו אסור לבטא במפורש. זה שיושב ליד חבר הכנסת בדר, כך כינה הזקן את צנו נפשו. לאחר מכן הגיעו יורשיו ממפלגת העבודה ומסגרו את כל הרעות שבעולם בבגיניזם. מזכיר לכם משהו? מאז רצח רבין, התחת הזוהמה הפנימית על היריב הפכה לכלי הניגוח המרכזי של השמאל. הימין מסית, הימין שונא, הימין בדגש על מנהיגיו מפלגים ומשסים את העם אחד בשני. זאת בזמן שרבין עצמו כינה את המתנחלים בבוז פרופלורים והציע לעשות להם כימותרפיה בשידור חי. גוש אמונים איננו תנועה התיישבותית שהיא בבחינת סרטן. לרקמה החברתית דמוקרטית של מדינת ישראל. סרטן. בכל שנה אנו נאלצים לסבול את השיטה הזאת, שוב ושוב, כשנכדו של יצחק רבין, זיכרונו לברכה, יונתן בן ארצי, ייבדל לחיים ארוכים, עולה לנאום ביום האזכרה השנתי לסבו, ומטיף לנו מוסר על אחדות ואהבה, בעודו מטנף על המחנה השני. אבל לא הפתיע איש אם אומר שהשנים האחרונות היו קשות במיוחד. השנאה שוב הציפה את הרחובות, הפילוג שקרא את החברה הישראלית לגזרים אז, ערב הרצח, הרים שוב את ראשו המכוער ואיים שוב לשסע את העם. מעניין על איזו שנאה הוא מדבר, על זאת? או אולי על זאת. אלה לא אנשים, אלה תתי אדם. זה אנשים בזויים, זה הקלקולו של העם היהודי. אסור לתת להם שום גיבוי, צריך להוריד אותם בכוח מהמקום הזה, ולהחזיר את החוק והסדר באמת למרחב. תתי אדם. הדוגמאות רבות ומאלפות, כולנו זוכרים את שולמית אלוני, שהתגוללה על הימין עוד בראשית שנות ה-80. בגין אז שאל, מי מפחד מהכיכרות? ואני עניתי לו, אני מפחדת מהכיכרות. והבאתי את הדוגמה שהוא משתמש בדמוגוגיה הכי פשיסטית. וכך הוא עשה. ומאז אנחנו הולכים מחיל אל חיל. וזאת האישה שאמרה את המשפט הבא, החרדים הם עלוקות, יושבים עלינו כפרזיטים. שותי דמנו תרתי משמע, שופכי דמים תרתי משמע. ואיך אפשר לשכוח את הרגע הזה? שנינו נוריד את הזבל ביחד. או את אנשי הרוח שאף פעם לא מאכזבים. מנשקי הקמאות, עובדי האלילים והמשתחווים ומשתתחים על קברי קדושים, רק קומץ. תארי לך, גברת רגב, את עולמנו, עולמך שוקט. ללא ספר, ללא מוזיקה, ללא פואמה. עולם שאין מפריע בו, אין מפריע ללאום. לחגוג 30 מנדטים שאחריהם צועד עדר של בהמות מלחכות קש וגבב. ולתפארת מדינת ישראל. מו, מו. יש לציין בהבלטה גם את המקרה המדעי הנדיר של הג'ל שעבר תהליך האנשה ואין לו באמת מה להגיד, אז הוא לקח את הטקטיקה הנלוזה הזו והפך אותה למצע. צאצאיו האידיאולוגיים של יגאל עמיר יושבים היום בכנסת ישראל. מקבלים לגיטימציה, אורחים רצויים בכל האולפנים. אילולי חוללנו את הנס של ממשלת השינוי, הם היו עכשיו שרים בממשלה. כן, זו האמת, ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל, משחיר ציבור שלם עם 7 מנדטים, ואחרי זה לא מתבייש להטיף לנו על אחדות. בדיוק את זה אנחנו רוצים לשנות. כעסנו מספיק, סננו מספיק, רבנו מספיק. ישראל היא מדינה פצועה. היא זקוקה לשקט, זקוקה לאחדות, מוכחה, חייבת. ממשלה מתפקדת.
ישראל עייפה ממריבות, עם ישראל מסתכל על הפוליטיקאים שלו ושואל את עצמו, מתי הם כבר יפסיקו לריב וילכו לעבוד בשבילנו? כן. אתמול הרחנו באולפן את אחד מאדריכלי ההפגנות בבלפור, תת-אלוף אמיר השכל, תת-אלוף במיל, במהלך הרעיון, ביקשתי ממנו שייתן לי דוגמה להסתה של נתניהו. אני חושב כן. שמה שנתניהו עשה ב-12 שנות שלטונו כן. לא דומה לשום דבר אחר. כלומר, לא מה, תן לי דוגמה שאתם כן. אומרים אני, הסתה ושיסוד. כשראש ממשלה בו. עומד כן. מעל כן. בימת הכנסת, קבל כן. עם ועדה, כן. וקורא לשמאל חמוצים, כן. צר לי, יש כן. עם זה בעיה. כלומר, מכל הדיבורים והדימויים על שיסוי, פילוג, שנאה וכיתוב, כל מה שהצלחתם לשלוף, يعني ממש מהכיס, כלומר באינטואיטיביות, למצוא איזה ירק תפל ששכב שבועיים בצנצנת עם שום ומלח, זה? אז בנט צודק, השנאה לנתניהו באמת העבירה אתכם על דעתכם. באמת, באמת.